שיש הרבה סגמן עצמאי תגע, היו פה 50 איש. יא גולן, יש? כן, כן, תגיד איזה שם. Oh, sure.
מאוד ממהר פשוט. Yeah, definitely.
נעשה את זה כמה שיותר, נעבוד גם אחרי צהריים. Yeah. No, then it wasn't even. הבנתי שהוא יצא, הוא מועצה משהו. טוב, ראשי שלוש אחת, שלוש. עזור בדרך, עזור.
אוטובוס למעלה, בצד שמאל. I'm gonna